מה קורה חברים? מכירים? כולי בולי, נכון? אז כולי בולי זה לא חברה שלי או משהו, יש לי כבר חברה. אבל כולי בולי זה זאתי, כאילו, מוטו שלי. זה פרי סטייל כדורסל, בסקיטבול 2, שמעתם על זה, נכון? אז בואו נעשה גרסה בעברית. גברת כולי בולי התעצבנה, יעני אלה כדורסל. מה זה נ... הם מדברים על השם איטליה. כדורסל זה המשחק שלי, אני טורנדו וסוף אני הוריקן. וכולי בולי התעצבנה, כן, כולם צועקים עברי בלי מאסטר ג'ון, כל הקהל צועק מאסטר ג'ון. כולי בולי גל. בנפשי, בלבי, בנשמתי. ורד כולי בולי דלומת עצבנה, כולם זוגים מנס ולצת שעון. שלא מבין, כולי בולי זה שחקנית פריסטייל טור שהפכה למוטו שלי כי נדלקתי עליה ואיך שהיא משחקת. ועם הטירוף שלי אני מנסה להוכיח לה שהיא כלום, שלא משתווה אליי. אז המשורות אומרות הראשונות, כולי בולי התעצבנה, אם היא רואה אותי הולך למעלה. דם להם מדברים במשחק שלי, שמה באיטליה. ומורדים בנים, נפשיים לבי, מי את בשבילי, בכלל. כולי בולי... טוב, בואו נעשה אולפן פרו, שוב. בואו תראו. עשה למטה, אוקיי. Look, Skywalker, you are an asshole. I am your father. אוקיי, אני אומר אותה, יאללה.